זו שאלה אחת שמעסיקה את כולם. היום כלל ישראל בכלל ובפרט אפוף עם צרות בלי סוף. בעיקר המחלה הממארת, זה מפיל חללים, קייטים פרנוסה. פעם אמרו בשם החפץ חיים שעיקר הבעיה זה צניאס, כי כתוב ושם מאחריך. אם הקדוש ברוך הוא לא איתנו, יהיה צרות. האם זה דבר נכון שאפשר להגיד את זה? אני צריך עצמם. מה? החפץ חיים אומר שהדברים יהיה נכון. השם קיבלתי טלפונים היום מרחובות, יש שם הרבה צרות, הרבה חולים, מבקשים שיבואו לעשות כינוס בקריית ספר, בכל מקום. אם הציבור יתחזק בזה, איזה חיזוק, זה אי אפשר לראות... הצרה של הפיות, איך אפשר לתקן את זה? זה כבר מושרש, עם גדיבים וטבעים, עם הפיות הזה, כמעט פריצה שינקומהו, והנה נראיתם לבקר את זה. זה התחיל מהגדולים, לא סתם מנדרו, ראש השיבס, צדיקים, כולם נכשלים בזה. זה רעיון. אז איך מתחילים, יש להם הבעיה הזאת, אז הם מטפלים. זה פורס, זה מה שפורס, זה לא בין הסתם מן השוק נכשלים. צדיקים גמורים, באמת צדקנות גם גמורת, גם האישה היא צדקנית, אבל זה, איך מתקנים את זה? התראה בואו פורה רויצו אישו ביזיון עושים לה ביזיונות לעשייתה איזה ביזיונות שעושים לה פורים את ראשה והיא רוצה להיראות איזה טוב בתוכן הזו רוצה להיראות כמו סייתה לא, זה לא ביד, זה כמו גילוי ראש ועוד נשים ורוצים להידמות דווקא כמו שהיא הולכת בגילוי ראש. טיפשה כמותך. איך יכול להיות שבזה יימצא יראת שמיים? שבזה יימצא קדושה? איך יכול להיות? הסבא שלי, הרב שלום מרדכי, זכרנו לברכה הרב בברזן, הכהן הגדול, פוסק שאסור לדבר דברי תורה, אסור לברך ברכה נגד פייה נוכרי, רק אם עוצמים את העיניים יש רקט. מי יכול להראות לי שזה פסוק, זה פסק הלכה? מישהו, מדורי דורות, עד הדור הזה, שיביא איזה מישהו למדם, שיביא לו פסק כזה, שמותר ללכת בפייה נוכרית. האישה הזאת עומדת בערב שבת, מדליקה נרות, וקודם הדלקת הנרות, היא אומרת תפילה לקדוש ברוך הוא. איי גוואלד, מתפללת לקדוש ברוך הוא.